נו, איפה הוא יצלמה? אוי, שנו, תעשי לי טובה, רחלי, ברור שהוא מבלף. לא, אני לא. אני קצת מכיר את ההיסטוריה של השכונה שלי. אוקיי. ומאיפה לנו לדעת שאתה אמין? באמת, מילה שתבורי. גם כן מילה. אתם רוצים לדעת או לא? למה יש אנשים שהיו שמחים למידע. נו, דבר. תביאו לי את הכסף חזרה. סליחה? תחזירו לי את הכסף, אם אתם רוצים שאני אגלה לכם איפה צולמה התמונה. נראה לך חצוף. שלא תאיזי. תראה לי את התמונה. נו? נו, זה בכניסה לי להרכיז. וואלה. נו, איך לא עלינו על זה קודם? זה גם המקום שבו הוא נעלם. כן, נו, ואיפה שתדי ראה את המספרים. מה אתם מחפשים? לא עניינך. למה? אנחנו עכשיו באותו צד. תגלו לי. אין שום סיכוי. יאללה, תבורי לך, סיימנו איתך להיום, תודה. קחי. קחי. ספרו לי עכשיו, כל מה שאתם יודעים, על מה אתם מדברים כל היום. על מתי אהרון, שמעת? הוא לא אצל הצבא או משהו? הוא היה אצל המוסד. ואז הוא נעלם, ועכשיו אנחנו חושבים שאנחנו יודעים איפה הוא. אם נמצא אותו, אז אנחנו יכולים להשיג איתו מספיק כסף בשביל להחזיר את אבא הביתה. כן, רק שעכשיו מסתבר שגם נמרוד רוצה אותו. נראה לי כדאי שנזדרז. שנייה. אני יכול לעזור לכם. אני יכול לדבר עם נמרוד שגבר, לתת לו מידע שגוי ולעכב אותו. זה רעיון לא רע. וואלה. נעשה את זה בשבילנו? דיר בעלק, בשטויות, תבורי.